שחקנית טיקי דיין עשתה כבר אין ספור תפקידים, אבל לא כמו שמיד תראו אותה. שלום טיקי. שלום סיוון. וואו. את שומעת... מה את אומרת? את שומעת הרבה וואו כזה ביומות האחרונות. ביומיים האחרונים אני שומעת רק וואו, כן. היה איזה שתי תגובות, אחת עשתה ככה, והשנייה אמרה לי, זה יפה, אבל קודם היה יותר יפה, וזהו בערך. השאר כולם מאוד אוהבים ולא מפסיקים להגיד כל מיני דברים, כל אחד מתחרה עם השני איזה סופרלטיבים להגיד על הקרחת שלי. וצריך להגיד, שחקנים מרזים או משמינים או מגדלים זקן בשביל התפקיד, אז גם זה, בשביל נכון. התפקיד, נכון? איזה? בשביל התפקיד, עם הקוראז', עם אודי בן משה, אנחנו עושים את זה בקאמרי, שחקנים נהדרים, רמי ברוך, גדי אגיל, אורלי זילברשץ, אודי רוטשילד, כל מיני אנשים מקסימים, ויפתח אופיר, ואני מקווה שלא שכחת, ורובי, ונורא נעים לנו, ואנחנו מאוד נהנים, וזה תפקיד שאי אפשר לתאר אותו, ואני שמחה שאנחנו עושים את זה. אז החלטתי, לפני כמה זמן אודי שאל אותי, אודי הבמאי שאל אותי, מה דעתך לעשות קרחת? ונורא נדלקתי על זה, ברמות שאת לא מבינה. ואמרתי, חשבתי, שאלתי את שתי בנותיי המתוקות, כמה חברים שלי יקרים, וכולם היו נורא בעד, באתי לתיאטרון, עבדנו עד אחת, באחת הייתה הפסקה עד אחת וחצי, במקום ללכת למזנון, הלכתי לחדר איפור, הייתה שם אירנה, אמרתי לה, תעשי לי קרחת, היא אמרה, לא, תהיה כאלה, לא. עכשיו, הרגע, טרח, עשתה לי קרחת, חזרתי לה... לחזרה, והתגובות היו פשוט מרנינות. עד כמה זה משמעותי עבור התפקיד הזה, שבעצם הוא תפקיד של אישה שהולכת ככה בעקבות המלחמה. כן, אישה שהולכת בעקבות המלחמה לאורך כל 30 שנה, עם שלושת ילדיה ועם עגלה שהילדים סוחבים, ולאט לאט היא מאבדת את ילדיה. בגלל שיקולים, בגלל טעויות שהיא עושה. עם הקוראז', את מבינה, זה תפקיד שאי אפשר לתאר אותו. מלא ניואנסים, לא הכרתי אותו כל כך טוב. עכשיו אני קצת יותר בקיאה בו. והמסע הזה הוא מיוחד, והקרחת, אני יודעת למה ההרגשה הזאת ש... אני צריכה להתחדש, כי עם הקוראז' כל 10 שנים עושים את ההצגה הזאת של ברכט. ומה תעשה אחר? ואני החלטתי ללכת עד הסוף, להוריד את כל הקשקושים, הרי כל חיי הייתי, חשבתי שאני צריכה לחסות את עצמי, כי אני שמנה ויש לי כל מיני דברים על הפנים, אז צריך לחסות, ופתאום אני רוצה להשיל הכל. אז דרי, לא לכבוד הקרחת, לכבוד משהו אחר, אנחנו רוצים להגיד לך גם מזל טוב גדול מאוד לסיום, נכון? זה היום, אני לא טועה. היום היא היום הולדת שלי, ומזל טוב גם שנולדה לי נכדה חדשה. מזל טוב. שלום עידו סולומון. שלום סיוון. כוכבת אחרת. כן, ממש ברגעים אלה, ברברה סטרייסן נוחתת בישראל, ברגעים אלה, לפי מה שאנחנו מבינים, היא במכס. יש לה על מה להצהיר. אז אם...